שלום, מזל טוב ליולדת, גם לבעל, גם לבעל מגיע מזל טוב, כן? קוראים לי מאיר, אני מתעסק בהדרכה של ביד שרה, רכז ההדרכה. אני אסביר לכם על המכשיר מילי A1, כדי שהשימוש יהיה טוב ויעיל וקל. המכשיר הזה, יש לו כמה פונקציות שחשוב להסביר אותם, ואם נדע אותם, השימוש במכשיר יהיה נוח וטוב. נתחיל ככה, יש לנו כפתור הראשון בצד ימין להפעלה של המכשיר. הכפתור השני והשלישי זה פלוס ומינוס כדי להגביר ולהוסיף חוזק של השאיבה או להחליש את החוזק של השאיבה. הכפתור הרביעי שמסומן בטיפות, זה אפשרות במכשיר הזה, שונה ממכשירים אחרים, שאני יכול שתי דקות הראשונות של המכשיר, של הפעלת המכשיר, הוא גורם לעיסוי, רק עיסוי, עושה עיסוי במכשיר. העיסוי, טוענים שיש כאלה שאוהבים אותו, ויש כאלה שלא אוהבים אותו, ויש כאלה שזה רצוי, ויש כאלה שזה לא רצוי, על ידי לחיצה על הטיפות, על החצן הטיפות, אני יכול לבטל את העיסוי ויתחיל שאיבה ישירה. הכפתור האחרון עם שלוש פונקציות שאני יכול רק צד ימין, צד ימין או צד שמאל או שני הצדדים יחד. זה היתרון של הכפתורים האלה. עכשיו נפעיל את המכשיר ונראה מה אנחנו רואים במסך. אני אסביר לכם מה אנחנו רואים במסך. כשאני מפעיל את המכשיר, כן? הוא כרגע עובד על עיסוי, על עיסוי. אנחנו רואים רק שני קווים, עובד רק על עיסוי. בצד ימין למעלה כתוב לי 30, פשוט המכשיר הזה עובד 30 דקות. אחרי 30 דקות, המכשיר מפסיק לעבוד. אם אני רוצה יותר, אז אני מפעיל אותו שוב. זה התכנון של התכנות של המכשיר. עכשיו, יש לי פלוס ומינוס, כמובן כמו שאמרתי, לוחץ על הפלוס, עושה לי שאיבה יותר חזקה. לוחץ על המינוס, מוריד לי את החוזק של השאיבה. כמובן שהאישה מחליטה, לא הבעל ילחץ על הפלוס או על המינוס, אלא שהוא תמיד יעשה חזק. כן? אז האישה מכוונת את הפלוס ואת המינוס, כדי לקבוע את חוזק השאיבה, או חוזק המשיכה. הכפתור השלישי, הרביעי, יש לנו סטיפות, עם אין לי סבלנות, או אין לה סבלנות לחכות להפסק העיסוי ואני רוצה לשאוב ישר, אני לוחץ על הכפתור וזה ישר עושה לי שאיבה. חשוב לדעת, כשאני מתחיל שאיבה, תמיד יהיה לי שלושה קווים, לא במקסימום השאיבה, כן? שלא יהיה את זה. עכשיו אם אני רוצה להגביר את חוזק השאיבה, אז אני לוחץ את הפלוס ומחזק את חוזק השאיבה לרצוי וכמה שחשוב לי. עכשיו כרגע שאני מפעיל את המכשיר פעם ראשונה, הוא עושה לי את שני הצדדים יחד, כן? יש לי פה שני צדדים, כניסה לשני ערכות, כן? הוא עושה לי את שני הצדדים יחד. אם אני רוצה לבטל צד אחד, לוחצת, אז הוא עושה לי כרגע רק צד ימין. לוחצת עוד פעם, אז הוא עושה לי רק צד שמאל. לוחצת פעם שלישית, שוב, זה עושה לי את שני הצדדים יחד. היתרון של שני הצדדים, זה נותן לי, אם אני רוצה צד אחד חזק יותר וצד אחד חלש יותר, מה שאני עושה, כן? אני לוחצת על הצד אחד, נגיד שמאל, מכוונת את החוזק שאני רוצה בצד שמאל, מכוונת עם הפלוס והמינוס. אחרי זה אני עוברת לצד הימין, לוחצת על פלוס והמינוס בחוזק שאני רוצה בצד ימין, ואז אני לוחץ פעם שלישית על זה, ואז עושה לי ימין חזק, כמו שכיוונתי, ימין חזק או שמאל חזק, וימין, כל צד עושה את הכי כמו שכיוונתי. זה יתרון יפה וטוב להרבה נשים שחשוב להם צד אחד יותר לשאוב, צד אחד פחות לשאוב. חבות את המכשיר, לחיצה על כיבוי. כיבוי המכשיר. שוב מזל טוב, קיבלתם מכשיר קטן, קומפקטי, נוח, שקט ורב שימושי, זאת אומרת שאפשר להשתמש בו דו צדדי, נשים שרוצות דו צדדי, רוצות להשתמש צד אחד יותר, צד אחד פחות, רוצות להשתמש עם נושא הזה של עיסוי לפני השאיבה או עיסוי באמצע השאיבה, גם זה אפשרות, מכשיר אמין וטוב, ושיהיה רק במזל טוב ובשורות טובות, ושנה הבאה עוד הפעם.